שלום חברים, היום אני אשחק רייבלס, כן רייבלס, אני לא בטוח איך אומרים את זה, תתקנו את התגובות, וכן, בואו נתחיל משחק. אנחנו נשחק, אני אנסה לשחק 2-2 ואיך יהיה, וכמובן תשימו לייק סאב. המטרה שלי זה להגיע ל-100, אז אני מקווה להגיע. אז תשימו סאב, תעזרו לי להגיע למטרה. הנה. אז במשחק. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 וזהו, כן. אני אקח, לא יודע, קראש בוטס, קראש, אני לא יודע איך קוראים לזה, לא נורא, אין לי כוח. היי, כמעט מה שאני בחרתי, היי. כנראה שיש סדרה על רייבלס אם תאהבו, אז אם תאהבו, יש סדרה. נראה לי מישהי איתי טוב, אני לא יודע מה זה. לא יודע מה הוא משתמש, אז אני אומר שזה. כן, באמת זהו. הצלחנו את הראונד, אז כיף. אוקיי. וואי, בא ללכת למעלה. ננסה לעשות את זה. אני אלך למעלה, אני מקווה שהוא לא יהרוג את שניהם לפני שנספיק להגיע למעלה. אני ראיתי את הבן אדם השני. אני רואה אותו בזווית העיניים שלי, אין לי כוח. הנה. שני גורם, אני הולך למות. וואי. אותי לו הרבה חיים, נורא. הוא הולך למות גם, זה לא טוב. הוא לא מסתכל נכון. מוזר. לא נורא, הפסדנו את הראונד הזה. אז זה היה מהטעות שלי, אז אני לא עושה את זה יותר. אני אשנה את זה ככה. אוי, זה הרעיון גרוע. אוי, נו. איך הוא פגע בי ככה? לא נורא. לא, מהר להחליף. זה לא נשק טוב. אוי, יוצאים עליי, אני לא אוהב את זה. נראה לי ממש מעליי, זה ככה. ראה אותי. אוי. בוא נראה, איך לתפוס אותו. אוקיי, לא. הוא מת. בבקשה. כן, וואי, לא חשבתי שהוא הגיע משם. יש ראונד הזה. יפי. נראה איפה מתחת לאדמה, נראה לי. אבל טימצ'י עכשיו, לא יודע. הוא היה טוב ועכשיו הוא לא טוב. הנה, אתם רואים הוא מת. זה המהיר. אוי שיט, הוא מת. לא מאוד. הוא מקווה לנצח, אני רוצה שהוא יעשה משהו. טימט שלי. שנראה עליו.
זה כבר טוב. שיט, הוא יורה עליי. אוי, נו. מאיפה? רגע, איפה הוא בא? טוב. הוא פול חיים, הטימות שלי. הקטעות השני. מקווה שהצליח. הוא למטה? איך הוא לא רואה את זה שהוא למטה? כן, כן, לא, שמעתי. נו. טוב. לפה. שבשלוט כאן, אפשר לעשות ככה. אני אבוא אליהם ממקום לא צפוי. שיט. כל פעם צריך לפגוע בו קצת. שיט. יש. פתרנו את הרם. יופי. זה טוב. אז עדיין מאץ' פוינט, אם מנצחים. הפסדנו. נורא. טימות שלי מאץ' שיט. אוקיי, אני יודע ששניהם פגועים הרבה, אני לא בטוח כמה. כמה אני פגוע הרבה. אוי, נו, פריגה. שיט. לא נורא. יאללה, בוא נעשה על משחק. הפעם בא לי לעשות 1 על 1. למה אין פה את הבגינר? בשביל לעשות לגרום בשביל רגע. לא נורא. אוקיי, שוב. אוקיי. אבל לא מכניס לי ממנו בן אדם. זמנים. כמה קשה זה 1 על 1, יופי. נו די. טוב. נראה לי הולך לשחק אחר. אז משחק נעבור. נראה לי. נראה. בוא נעשה דורס. משחק עם מה? יאללה בוא נעשה. מה זה? כסה שלה? שלו. אוקיי. מה ההבדל? אוקיי, נכנס איתם. יופי. כי אני רוצה שכמה שיותר שחקנים יהיו איתי, כי אני גרוע במשחק. אני לא בטוח, זה השתנה קצת. אנחנו רק 2 אנשים. אוי לא. כמה זמן זה הנה, שלושתנו כאן, הוא עדיין כאילו עושה לו כאילו. הנה, טוב, נראה לי. אוקיי, טוטל, אוקיי, אז בסדר, מה שאני אוהב. לקחתי את המפתח. שפתח את הדלת. כן, אני קצת מכיר את המשחק, אבל כל פעם הוא נראה שונה, זה לא חייב להיות אותו דלתות.
יופי אחריי. מפחיד לי. מה יש כאן? יש פה מפתח. יש פה גם ארון שיהיה טוב. יש שלג בחוץ או ברד, לא בטוח. אדם זה לגי, או שאני לגי או שבן אדם לגי. שני אנשים פה, יופי. זה טוב. 9. עכשיו מכאן הולכים לחדר 10, זה כיף. 10 דרך לחדר 100. למה אני מרגיש שזה קל מדי? שעוד מעט יבוא משהו לא טוב. ואני לא יודע איפה ארון. אין פה ארונות. אוי, יש פה ארון. אוי, אם זה זה? לא, לא חושב. יאללה, שכבי. אוי, מה זה אומר? למה הביאו לי פה הרבה ארונות? מרגיש שכאילו זה נכון. אוי, הספקתי, אני חושב שהספקתי. אני לא רואה כלום. מפחיד לי. לאן אני הולך? אוי, שיט. למה אין פה ארון? למה? זה הגיע. אני פשוט הייתי דומה בחיים שלי. אבל למה טוב? אוקיי, נראה לי. אוקיי, לא, אני לא מת. אוקיי, אני מבין מלא חלקים. אוי. למה? במקום לפני הרבה זמן, מה שהם רואים. עד כך הביאו, ביי, כאילו. נראה לי בוא נחליף עוד משחק, שוב. עכשיו מה נשחק פעם. נשחק ג'יילברייק. כן, יאללה. נשחק ג'יילברייק. אני לא בטוח שכולם פה מכירים, כי משחק קצת פחות מוכר, אבל מגניב. נשחק. נראה לי שיהיה יותר מעניין. אוקיי. יברח לי מהכלא. לא, בבקשה תן להיות איתך. כן, זה ככה. אוקיי, זהו. נו. וואו, זה שוב. שונא את הדרך הזאת. אוקיי. מעכשיו, אני נראה לי עכשיו, כאילו כן יכולים לעצור אותי, שזה לא טוב. אוי, נו. זה לא משונא את הדרך הזאת. הנה המשטרה הגיעה. אוי, נו. גרוע בפרקור. די חשבתי על רעיון יותר טוב ממה שיש, אבל אני לא הולך לעשות את זה. אוי נו, די, זה גרוע. אוי, נפלתי. אוקיי, עכשיו צריך לרוץ מהר.
עכשיו, יש דרך מאוד טובה, שזה ככה. אוקיי. אוקיי. לא משנה, צריך ללכת לפה, וזהו, אני צריך לברוח עכשיו. לקחתי רכב, אין פה במקומות לך לשתות חוץ מהם שם, שרוב הקרימינלס כאילו השודדים. אוי שיט. אוי שיט. הוא הוריד לי גלגל, זה לא טוב. אני אצפור לו, זה היו ימים שלו. הוא פשוט יותר. אוקיי. זה אחלה. איך הם תחת האדמה? אוקיי. אם אפשר לשתות פה את המשאית הזאת, לא בטוח איך. אני צריך גם חנות נשקים. צריך נשקים. אוקיי, איך אני אעשה את זה? פעם הסבירו לי. כאילו, מה אני עושה? מרביץ את זה כבר. מה אפשר לעשות? נו, אתה יכול להיכנס. טוב. יש פה חנות נשקים, אז אני אקח נשק. אוי שזה הפוך. אוי נו. זה גרוע. סוע. אפשר בחץ. תן לי נשקים. זה, תודה. תן את זה. זהו. אמרתי. מה זה? סקיני. אוקיי. בוא נשכם לנסוע. מה? אוקיי, אני יכול לקחת רכב חדש. אבל למה זה ככה? אין לי מושג. שום משטרה לא עברה פה. אפשר ללכת לשדוד, אפשר לשדוד את זה, אין לי מושג איך. פעם לא הבנתי. פשוט תלך ויקבל את טוב. באתי. יש פה שזה, אז קשה. משחק קשוח. אוקיי, זה בסדר. אוקיי, עברתי. שמה. באתי בכלל על זה כסף? אוקיי, לא יודע. לא משנה. אוקיי, אני פול אותו. פה זו משטרה, אני רוצה לעשות מרדף. אני אעשה מרדף, אבל שאני מתחיל אותו. זאת אומרת, עקרונית בעולם זה לא עובד ככה. אני הולך לעשות את זה. יש מלא חנות לשדוד. איך? איך זה קורה? טוב, יש פה סימן שאני לא יודע מהו, אז אני אלך אליו. איך? יש באג או משהו?
פשוט ירוק פה, כן, אחרי. לא יכול, שיט. לא משנה. אוקיי, לא יכול לעשות את זה. ייי, שמור. אומייגאד, באמת לא רואים את כלום. אוקיי, נראה לי אני כבר יכול. אוקיי, לא, אני לא יכול. זה מוזיאון. יאללה, וזה. איך אני... צריך תרדי את הבייק שלי. 25, 23, 20, 15, 16, 10, 12, בסדר, לא משנה, 10, 7, 4, 2, 0, ייי, סוף סוף. יותר מדי. כן, אני יודע שזה איתי, שווה לחכות. אוי נו, אנחנו עושים איזה רוב. לא אספיק ללכת. נו, על מה? על מה? אוקיי, די. אנחנו עושים משחק. לא משנה. אז זה כל סרטון היום. מקווה שנהנתם, תשימו לייק וסאב ויאללה ביי.